and succeed. אד קוטש, יהודי, שמו המלא אברהם קאץ, כיהן 20 שנה כראש עיריית ניו יורק הגדולה בעולם. ואד קוטש הביע את משאלתו לפגוש אותי, לארח אותי באולם העירייה. שאלתי עליו פרטים, אמרו לי, הוא יליד ברונקס, יהודי וכן. באתי לשם, והוא מקדם את פניי בחיבוק גדול, ואומר לי, You know, I'm also a survivor. גם אני ניצול שואה. לא היה לי נעים להגיד לאיש שזה נשמע לי מוזר, מביך אפילו, כי אני למדתי שהוא יליד ניו יורק. איפה הוא היה ניצול שואה? אני מסתכל עליו, לא אומר מילה, מחכה להסבר. הוא אומר לי, Don't be surprised, אל תהיה מופתע. As I told you, I'm a survivor. כמו שאמרתי לך. והוא מספר, הייתי במשלחת ראשי ערים מכל העולם לביקור בברלין. לפני מספר שנים. לקחו אותנו והראו לנו מהתקופה הנאצית כל מיני דברים שנשארו בברלין לתיעוד. וראינו את הגלובוס המפורסם שעמד על קנו בחדר, במשרד של היטלר. ורואים שהמון מספרים בטוש שחור מופיעים עליו. שואלים את המדריך, מדבר אנגלית, מה זה המספרים האלה על הגלובוס? היטלר ציווה את הצוות שלו, שיכתבו לו על כל ארץ בגלובוס מספר היהודים ב-1 לתשיעי 39. אלבניה הייתה בספרה אחד, יהודי אחד, גם עליו הוא לא ויתר. פלסטינה, 500 אלף. ברית, ארצות הברית של אמריקה, 6 מיליון. מעניין המספר, 6 מיליון. I'm one of them. אני אחד מהם. Ed Koch, from Bronx, New York. I was on his target. אני הייתי על המטרה שלו. I was his destination, אני הייתי ביעד שלו. אם לא היינו עוצרים, הוא אומר, the Nazi beast, את החיה הנאצית, אני לא הייתי מדבר איתך היום, אני לא הייתי חי. So I'm also a survivor. But thank you for the lesson you taught me. כל יהודי באשר הוא ניצול שואה. פיוטרקוב זו עיר מולדתי בפולין, שם אבי כיהן כרבה של העיר הרב האחרון, זוהי תמונתו. והוא נלקח לפיוטרקוב עם 28 אלף יהודים ברכבת לטרבלינקה, כולל אחי שמואל יצחק בן 13, ולא חזרו. אחי הגדול נפתלי עבד אז, הוא היה בן 16.5, בבית חרושת לזכוכית, הורטנסיה, אותו לא לקחו לטרבלינקה, כי הוא היה כוח עבודה, ואמא ואני, שהייתי בן 5 ו-4 חודשים, התחבנו בעליית גג עם עוד כ10 נפשות. חזרנו, לא מצאנו את אבא ואת אחי, ואנו כולנו, השארית, הוכנסנו לתוך גטו. יום אחד קיבלנו פקודה, כעבור שנתיים בגטו, עליכם להיות תוך כך וכך דקות בתחנת הרכבת עם המיטלטלין האישיים, החפצים האישיים שלכם. התברר שהידיעה דיברה על כך שהרוסים מתקרבים אל האזור שלנו, וכדי שאנחנו לא נשתחרר חלילה עם הגעת הצבא האדום הסובייטי, יש לדחוס אותנו מעבר לפיוטרקוב. ברכבת, בתחנה, ברציף, חילקו אותנו בסלקציה לשתי קבוצות, גברים מצד אחד, נשים וילדים מצד שני. נפתלי אחי היה אז כבר בן 18.5, באופן טבעי היה עם הגברים. אני הייתי בן 7.5,
טבעית, הלכתי עם אמא. אמא, בשניות כל העניין לקח שניות, שנל, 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 מהר, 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 והכלבים והעלות. אמא בחושים הבריאים שלה הבינה שאם לגרמנים יש עוד זמן לעשות את ההפרדה ואת המיון הזה, משמע שגורל אחר נשקף לגברים, גורל אחר לנשים ולילדים, גם אם מעלים אותם לאותה רכבת, אבל לא לאותם עקרונות, סימן שלכל אחד יש יעד אחר, לגברים יש יותר סיכוי להינצל כי הם פוטנציאל לעבודה. באותה שנייה שדוחפים אותנו לרכבות המסע, היא הדפה אותי בכוח ממנה וזרקה אותי אל עבר קבוצת הגברים, וצעקה לאחי, טולק, קח את לולק, נפתלי, קח את ישראל. אני הייתי בהלם, אני רק זוכר שצעקתי, מה לצ'גו, אמא, למה? למה את זרקת אותי? והיא רק נופפה עם היד ונדחפה והועלתה עם כל היתר אל הקרון, נופפה לנו עם היד, זה היה נפנוף אחרון לפרידה, יותר לא ראינו אותה בחיים. הערכים שמדריכים את חיי זה בראש וראשונה אמונה בבורא עולם. דבר ראשון. מורשת היהדות, עשירה מאוד, ענפה מאוד, ההיסטוריה היהודית. המחויבות שלי להמשיך במקום שאחרים ניסו לנתק את הפתיל, לקפד את החיים גם הפיזיים וגם הרוחניים שלנו. המחויבות שלי היא אדרבה. וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרץ. קדושת חיי אדם זה ערך נשגב שאין גדול ממנו. גם השבת וגם יום הכיפורים נדחים בפני הערך הזה של פיקוח נפש, הצלת נפשות. ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, אמר רבי עקיבא. והלל אומר לנוכרי שבא להתגייר כשהוא עומד על רגל אחת, כלומר, מהי תמצית היהדות? משיב לו הלל בלשון נגטיבית את אותו הרעיון. מה דסני עלך לחברך לא תעביד. מה ששנו עליך לחברך אל תעשה. אילו היינו מאמצים את הכלל הזה, כי הוא יותר קל מהכלל החיובי ואהבת הרעך כמוך. לאהוב זה קשה. לצוות על אהבת הרע מאוד קשה. זה כמעט בלתי ניתן להשגה, זו משימה כמעט בלתי אפשרית. אבל בצד הנגטיבי השלילי, אתה אוהב שיורקים עליך, שמרמים אותך, שעושקים אותך, שמשפילים אותך, שמגרשים אותך? לא, אל תעשה את זה לשני. זה ערך עליון.